ci mai casciavo di alze? No, dai, non lo so come è stato che non c'era sotto la sede, lo... חשבתי שאולי תלמדו אותי צילום? זה אומר שאתה תצטרך להגיע לתל אביב, אבל... כשאתה שם מצלמה מול מישהו, אז משהו נפתח. אני לפרומן, מתקועה, העולם שלי זה לעבוד את השם. לפתור בעיות בעבודת השם, לפתור שאלות, גם אם אני אצא חילוני, לפתור את השאלות האלה. בית שלי. להביא לידי מגע בין יהודים לערבים. זה מפריע לך שאני מצלם אותך, אבאלה? לא, זה נעים לי. אני רוצה להתמסר אליך. אבאלה, אז מה יקרה אם אני לא אתפעל על ערבית היום? זה מעניין אותך העולם הזה? כפייה זה הדבר הראשון הרוחני שבן אדם חווה. אתה נהיה, התחיל לבגוד באבא. בהחלט. אתה בול אבא שלך. אצלך, הרב. הקטע הזה שאין לך שום חיבור על הציר. אמיר, אני מרגישה איתך שאני שומרת עליך, מצחיקים. אני אומר לך שלא צריך לשמור עליי. לא? זה דבר מאוד גדול, להיות אתה עצמך. תגיד לי משהו אחד שהצלחתי בחיים שלי. אני... מפחד.